שלום יוטיוב, כאן אופק קראפט, והיום אני אראה לכם סרטון כמובן של מיינקראפט. אני אראה לכם משחק שאני מאוד אוהב בשרת איי-פיקסל שקוראים לו סקייוורס, ומי שלא יודע, סקייוורס באנגלית זה מלחמות שמיים, סקאי שמיים, וורס מלחמות. אני מחכה עוד קצת זמן שזה ייפתח, ועוד מעט זה ייפתח. רגע, והנה. אוקיי, כמו שאתם רואים, סקייוורס זה בשרת איי-פיקסל. השרת הזה זה עם ה-H, ועכשיו אני נכנס. מה שאני בעצם עושה עכשיו זה לוקח את המצפן, לוחץ עליו לחצן ימני ונכנס לזה. זה כתוב גם, כפי שאתם רואים, גם סקייוורס. אני נכנס לזה, אני הולך לפליי. כפי שאתם רואים, אם אני הולך, אז יש לי כאן סולו, עוד סולו, מגה שזה אני ועוד 4 אנשים, טים שזה אני ועוד איש, ועוד טים. עכשיו אני אכנס לסולו ובואו נראה מה יקרה. זה עולם שאני מאוד אוהב כי אפשר להפעיל הקלות, ואם אתם לא יודעים ככה אני מחליף קיט. אני רוצה את הקיט הזה למרות שאני זורק אותו לטבע כי אין לי קיטים כל כך טובים, כי כל פעם פשוט לא יוצאים לי קיטים וזה מעצבן אותי מאוד, כפי שאתם יודעים או רואים. ועכשיו אני רק פותח עוד טבע אחת ואני אתחיל ללכת. אוקיי, מי שלא יודע, אם אתה על שירון אתה יכול ללחוץ לחצן ימני וזה נותן לך, וגם אפשר לעשות E, ללחוץ שיפט ועל לחצן שמאלי רגיל. ואני בודק מה המצב, אני הולך לשם, אני יכול לפרוץ לאנשים, שזה מה שאני הולך לעשות. עכשיו בואו נראה מה עם האיש הזה, לא יודע איך זה נזרק אליי, אבל העיקר שיש לי שאני פול שריון. ושלום לך וביי. אוקיי, עכשיו אני אלך אני לא אלך לאמצע, אני אפחד שהוא יהרוג אותי טיפה. אני אלך כאן, אני אלך מכות. אוקיי, זה ממש לא טוב. עכשיו אני אלך איתו מכות טיפה והוא בטוח ינצח אותי, כי כפי שראיתם היה לי קצת מאוד HP. עכשיו אם אתם רוצים לעשות עוד משחק, אתם פשוט לוחצים T ואתם לוחצים לחצן שמאלי על קיר וזה נותן לך. ואם אתה רוצה לצאת מהמשחק אתה עושה על המיטה ולוחץ לחצן ימני. אוקיי, כשאני אסיים את המשחק הזה אני אראה לכם איך אני משחק בטים ונצא לי אז אומגה. עכשיו בואו נחכה. יש כאן בטח איזה בעיה. רגע, עוד מעט זה יתחיל. טוב, כפי שאמרתי, מיטה זה לצאת, אז אני אצא מכאן, מיטה לחצן ימני, ויצאתי. עכשיו אני אשחק סקייוורס, רק הפעם לא סולו, אני אשחק טים. כפי שאתם יודעים, טים זה אני ועוד איש אחד. עכשיו בואו נחכה, כי אני האיש, זה רק אני ועוד איש. נחכה שעוד כמה אנשים יבואו. נראה, הנה כבר התמלא הכל. כפי שאתם רואים, אנחנו 25 מתוך 24, לא יודע איך זה הגיוני. ואנחנו מתחילים עכשיו. אוקיי, כאן יש לי יותר קיטים, אני אוהב את הקיט הזה כי איתו אני יכול ללכת לאמצע בקלות על ההתחלה.
אבל במגרש הזה אני אפתח את התיבות ורק לאחר מכן אני אעשה לי קוביות, מי שלא יודע ככה, וזה נותן לך סטאק שלם של קוביות. אוקיי, אני לא אבזבז זמן על סידור, אני רק אעשה לי את זה ככה וככה, ואני אקח את זה ואתחיל במשחק. איפה הטים שלי? נראה לי שהוא יתנתק, אבל זה לא משנה, אני אנסה להסתדר לבד, למרות שזה יותר קשה. הנה הטים שלי, אני לא מאמין שלא ראיתי אותו, אבל שלום לך. וואו, פאק. טוב, זה היה פשלה ממש מאוד גרועה. כאן בטים אני לא יכול לעשות טי, ואז קליקיר, מה שאני עושה זה מיטה, לוחץ לחצן ימני כפי שאמרתי לכם קודם, וצריכים לחכות כמה שניות וזה יוצא לך. רגע, בוא נלחץ עוד פעם. לא, הנה זה יצא. עכשיו אני אראה לכם איך אני משחק במגה סקייוורס, שזה אני ועוד 4 אנשים. עכשיו אני פשוט הולך לאמצע, כתוב לי כאן מגה, ואני נכנס. במגה יש לי רק קיט אחד, כי פשוט אף פעם, כפי שאמרתי קודם, לא יוצא לי זה. קיטים בתיבות יש לי רק, כולל טים וכולל סולו, יש לי רק 7 קיטים, שזה די קצת, למרות שעשיתי המון תיבות. יש לי רק 7 קיטים שזה טיפה. ועוד מעט נתחיל. כפי שאתם רואים כאן יש 23 שניות. עכשיו זה כותב לי 20 כפי שראיתם, ועוד מעט זה יכתוב 10 כי יש 11 שניות ב-10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ומתחילים. לפעמים אני לוקח תיבות ולא ממש יוצא לי חרב, אז אני נאלץ להכין אותה בעצמי. אבל אם יוצא לי חרב אז תודה. זה מה שיש לי להגיד. 3, 2, 1 גול. שיט, הוא לקח לי אותה. קיבלתי מקוש דיימונד, קוביות ודג ומים. עכשיו, כפי שראיתם, לא קיבלתי חרב, אז אני נראה לי יכין לי חרב דיימונד, כי זאת החרב הכי טובה שיש למצוא. אוקיי, ועכשיו כל מה שאני צריך לעשות זה מקלות שעושים אותם ככה בעצם. אני צריך רק 1, אבל הכי קצת שזה נותן זה 4. עכשיו אני צריך כאן דרפטינג טייבל. מה שאני עושה זה ככה, ככה, ויש לי חרב דיימונד. זה אני לא ממש צריך, אני אשים את זה באחת מהתיבות. גם את המקלות אני לא צריך. את זה כאן, את זה כאן, את זה בתיבה, ואת זה גם בתיבה, ואת כל אלה גם. עכשיו את זה ואת זה, זה הדברים היחידים שאני צריך. אני אעביר לחרב, ובואו נראה מה מפשל בתנור, כלום. אוקיי, יש לי דג, יופי, וכפי שאתם רואים חסר לי קצת אוכל, אז אני אוכל את הדג. אוקיי, ועכשיו
יש להם קשת, אז אני לא אעשה גשר. והוא מכוון עליי כאילו אוקיי. בוא נראה, אני חושב שהוא יורה עליי יפה מאוד. הם עשו עלינו קשר שהם לא הספיקו לסיים. עכשיו, אם הם רוצים לסיים את בשבילם, עכשיו אני פשוט לפרוץ אליהם. תודה לך. בוא ניקח עוד טיפה. אני מעדיף לחצור עם היד את העץ כי אז זה יגמור לי את החרב, ואני לא ממש רוצה שהדבר הזה יקרה. כי אז לא יהיה לי חרב ולא יהיה לי כלום. יפה מאוד. עכשיו אני אכין לי קצת לוקים, ועוד טיפה אני אקח וזהו. רק את העץ הזה. וזה כל מה שאני צריך. לדעתי אני צריך לא פחות ולא יותר מ-30 בלוקים. כי זה חרא. עוד מעט. אני לא עוד מעט מת, אבל לא חשוב לזה. בואו ניקח את הבקבוקית. לא. דווקא לא, אני לא רוצה להראות שאני נוב. כי אני לא נוב. אוקיי, עכשיו אני אחכה שהם יבואו אלינו, ואז אני אכסח להם עם סבא. והוא טיפה סתום כזה, לדעתי. והוא יורה עליי. ואני חושב שאני האחרון שנשארתי מהחטים שלי. ואיזה חר הוא פרץ אליי. דווקא במגה כן אני יכול לעשות קליקר. אבל עכשיו אני רוצה להראות לכם משחק אחר שלא ממש כולם יודעים עליו. יכול להיות שתראו עליו כמה סרטונים ביוטיוב. מה שאני עושה זה בעצם לוחץ על המצפן, לחצן ימני ורואה ובוחר את המשחק שקוראים לו ArcDes Gaming. אוקיי, עכשיו אני נכנס אליו. והתמונה שלו לכדור הוא 0. אני הולך לפליי, כמובן. ומה שאני עושה זה, יש את כל השלטים האלה. אני הולך בשורה האמצעית, כפי שאתם רואים, לצד השמאלי, אחד לפני האחרון לזה, קוראים לזה קריפר היתר, ואני מתחיל, המשחק לא מתחיל. יפה. עכשיו אני קיבלתי חרב אבן, קשת ושריון אור, שזה השריון הכי גרוע שאפשר לקבל. ומה שאני עושה זה בעצם מגן על הפילג'ר, כי הפילג'ר הוא סוג של הבוס שלי במשחק הזה. יש לי טיפה לגים, הרגתי, אתם רואים? כאן כתוב לי כל מיני קיטים שאני יכול לקנות. לדוגמה, הקיט הזה עולה 750, ויש לי כאן, אתם רואים, 40 גולד. ועכשיו, יש שיטה שלימדו אותי, אני לא בטוח שהיא תעבוד. שיטה, אוקיי? אתם באים לפילג'ר, לוחצים שיפט, עושים ככה, ולוקחים את ה-TNT ויוצאים, רגע, זה לא עבד לי, שנייה, בואו ננסה. הנה, עכשיו זה עבד כפי שראיתם. קיבלתי עכשיו את ה-TNT. אני אנסה לשים אותו באיזשהו מקום. אוקיי, זה עבד, אבל לא משהו עכשיו. אני אנסה את זה עוד פעם, רק עם קולדה דיימונד. ועכשיו, טוב, לא נורא, זה לא עובד לי. אז אני בינתיים יהרוג זומבים. לך ממני כי אתה חרא. טוב, שהסתיים המשחק, לצערי אני אסתיים להפסיק את הסרטון. ותעשו סאב, כמובן, סאב ולייק. יהיו לי סרטונים מגניבים, למרות שזה רק הפרק הראשון.
יהיו לי סרטונים מגניבים, תעשו סאב, תעשו לייק, תעשו מה שאתם רוצים. וזה רק הסרטון הראשון שלי, אז אני לא ממש יותר מדי מבין ביוטיוב. אולי שיהיה לי כבר הרבה מאוד סרטונים, אני אדע כבר איך לעשות סרטונים יותר טובים. ואנחנו בעצם, אני חושב שהסברתי את המשחק, אבל אני אזכיר. המשחק זה כאילו הפילג'ר הוא הבוס שלנו, ואנחנו צריכים להגן עליו מזומבים. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להרוג את הזומבים, בעיקר את הקריפרים, כי אומנם הם לא מזיזים לנו, הם לא כאילו מורידים לנו חיים, HP, אבל לבוס שלנו כן. גם כפי שאתם רואים הגדול הזה, הוא לא מוריד לנו חיים, הוא מוריד לבוס שלנו. וגם אלה, רק הקריפר בעיקרון מזיז לבוס, מוריד לחיים כאילו, אבל כל השאר מורידים לנו חיים, שזה לא ממש טוב. אבל אם אני מת, זה מוריד לי כסף, שזה לא טוב. עכשיו אני אוריד כאן קריפר. המחשב שלי טיפה לגים. יש לי 411 עכשיו, 421. עכשיו, אם אני רוצה לקנות איזשהו קיט, אני רוצה לקנות את TNT שחזר לי בשבילו 4 גולד, אני ארוג רק משהו אחד קטן וזה ייתן לי את 4 שאני צריך. למרות שה-TNT, אני לא כל כך מכיר אותו, את הקיט הזה, אבל אני עדיין רוצה לקנות אותו. רוצה לקנות את הקיט. מה זה נתן לי? איך ידעתי שזה קיט גרוע? זה לא נותן כלום. סתם בזבז כסף. אוקיי, עצה ממני ליוטיוב. אל תקנו את הקיט TNT אם אתם משחקים במשחק הזה. קיט מאוד גרוע, הוא לא נותן לך כלום. ולא כלום. כלום. משהו, הדבר היחיד שהוא נותן לך זה כלום. אוקיי. עכשיו. אם אתם רוצים להוסיף איזשהו משהו אפילו מאוד מאוד קטן או גדול לסרטונים שלי, אתם פשוט רושמים לי בתגובות. זה הדבר היחיד שאתם צריכים לעשות, לרשום לי בתגובות, ואני אשתדל מאוד מאוד לעשות את זה בסרטונים הבאים שלי. ואני חושב שלא הסברתי את זה, אבל כשהפילג'ר מת, אז המשחק נגמר, אז כדאי לכם מאוד מאוד להגן עליו, כי אז המשחק ייגמר ואז לא יהיה לכם כיף. אז עדיף מאוד להגן על הפילג'ר, מהפילג'ר. אוקיי. ואלה הם הבוס שלהם. הם אמנם לא יכולים להרוג את הפילג'ר, אבל הם הורגים אותנו מאוד בקלות. אז כדאי לכם שהרבה מאוד יהיו עליהם ורק אז אתם מנצחים אותם. הנה, זה הגדולים האלה. יש לי טיפה לגים, אל תייחסו לזה. אוקיי, הפילג'ר עדיין לא מת. ונתחיל להרוג זומבים. אוי, אתם רואים אותו, אמנם הוא קטן וקל להוריד לו חיים, אבל הוא מוריד לך המון חיים. והוא גם מקפיץ אותך וכל מיני כאלה. וכדאי לכם, אם אתם רואים קריפר, פשוט תהרגו את הקריפר הכי מהר שאתם יכולים. תכלס, אוקיי? היי, כואב לי מאוד. אוקיי, יאללה, להרוג את החזיר הזה. וראיתם, זה הרג אותי, אני יכול לעשות חזור לתחייה, ואני יכול לעשות מסך הכותרות. אני עושה חזור לתחייה, וזה בזבז לי קצת גולד, אבל זה נשאר לי עם אותם דברים. ואם קניתם קיט כאילו במשחק, אז אל תדאגו, אם אתם מתים, זה לא יהרוג לכם את הקיט, כלומר, כאילו לא ישאיר לכם את הקיט. מה שזה יעשה, זה פשוט ישמור לכם אותו, אבל יוריד לכם כסף. אוקיי, יש לי לגים, הנה,
התחיל, סיים הלאגים. אוקיי, תגנו על הפילג'ר כי יש עליו המון קריפרים. וזה לא בהכרח קריפרים, כל מה שבא מהשורות האלה, של הבלוקים האלה, מסביב לפילג'ר, זה הדברים היחידים שהורגים את הפילג'ר. זומבים רגילים לא באים מהשורות הזאת. רק הקריפרים בעיקרון באים לשורות, כפי שאמרתי. ועוד פעם מתתי שזה מעצבן מאוד. אוקיי. בוא נערוך, סתם כי בא לי. וכפי שאתם רואים, המשחק נגמר כי הפילג'ר שלנו מת, הוא לא כאן. כנראה קריפרים הרגו אותו. אז לצערי אני נאלץ להפסיק את הסרטון. טוב, ביי, מקווה שהיה לכם כיף. ואני ממליץ לכם מאוד לעשות סאב ולייק לערוץ שלי. טוב, יאללה, אני צריך לסיים כי לצערי נגמר לנו הזמן.